טוב, את סרטון הפתיחה הזה עם הינשופים הכין לנו בני לוין. לסרט כזה קוראים בעברית מדוברת סרט אנימציה או סרט מצויר. אבל יש כבר מונח חדש לאנימציה, והיא המילה הנפשה. לא הנפשה כפי שטועים לפעמים, אלא הנפשה. ואכן המילה אנימציה מקורה באנימוס בלטינית או אנימוס ביוונית, שפירושן נפש או רוח חיים, והאומן העוסק בהנפשה מפיח כאילו רוח חיים בדמויות הדוממות. מנפיש אחר הוא חנן קמינסקי, מנפיש זה מונח שהמצאתי ברגע זה, הכין למעננו סרט מצויר לפי שירו הנפלא של נתן אלתרמן, מעשה בחירי קטן. הנה הוא לפניכם. מעשה שהיה בחירי קטן. שזכו לא זכה לעמוד כחתן בראשי אותיות לאטרן ולקשתן, כי שמו הוא תמיד מעשה שטן רק בתחתיתה. עד כי פעם שמע שיחת שתי אותיות, אותו חיריק? שטויות, סתם בריאה עלובה, סתם רבב שבכתב, תג מוגבל והדיות, לא יחלום, לא ישאף, לא יתאב, לא ישווה אפילו את קצה קוצו של יוד. זאת החיריק שמע, ובליבו שמע. הוא דבר לא דיבר. קם הוא חרש, נטל לו מקל מסומר, וחגור, וציוד, ויצעד. הוא לדרך יצא. הוא ניגש אל אות וו, והוו כמו צוק. וראשה באב. ויחפש וימצא זיז ראשון, ויוחז, ויתחיל מטפס, מטפס. ובחבל האב משנס את מותניו, וכמנהג מטפסים כובשי הר, מטפס ועולה ומוסיף ומטפס, נעזר בחבלו ובמקלו המסומר, ופעמים בטפסו נתרחש לו נס, בעוברו במשעול הקלקל וצער. ולאור שחר ראה בשמחת ליבב כי הגיע הוא כבר עד לאמצע הוו. ובעומדו כך נטוע באמצע הוו, הוא פנה אלי כל אותיות על סביביו ויקרא עליהן בשמחה. אורו! אורו! שורו! שורו! הנני! שורו! כן, השורוק נוצר. נתאשר הכתב על ידי מסעיו של החיריק הרבב שטיפס בהר וב. אך ידע הוא ידוע, החיריק הלז, כי לא עת למרגוע, כי עת לפרוץ עז, אל הרחק, אל גבוה, אל סי עוטה רז. לא, לא, לא שב, כי לפתע מתוך מפלס אב נתגלה לו ראש צוק. מחוטב כמו כס. עוד דילוג, ובשיאי מרומי הררי וב, הוא החיריק הפלי עמד מתנוסס. אותיות שנאורו תהו תהו, אותיות שנאורו בהו בהו, את החיריק הקט מתנוסס בגובהו הן ראו, כן תמהו אמרו, אוהו, אוהו, הו, כך אמרו, הסתכלו בוו, נקודה בראשה, מי שיער, מי חלם. והבוקר ההוא בתולדות הכתב היה בוקר גדול, בו נוצר החולם. לשב בו הפצירו הכל פה אחד, הישאר, הישאר, הישאר. הוא צעד, וצעד, וצעד במורד, כי עקשן היה, אין לשער. אך למטה הוסיפו, עסוק הוא כל כך, ונחוץ הוא כל כך, שפשוט אין ברירה. ולפני העלמו במשעול,
רק הוסיף כי לא זה העיקר הקדום. הוא לדרך יצא, כך סיים, קודם כל, רק על מנת להוכיח מה חיריק יכול. וכיום אין סימן שאי אז עד מעל לשורה בא החיריק האז. אך בלב אותיות עוד שמור המאורה. ופעמים מסופר הוא כמין מסורה. חוץ מזה, גם השורוק וגם החולם מעידים ויעידו על כך עד עולם. החיריק הקטן של נתן אלתרמן ושל חנן קמינסקי. עכשיו לחלק הפחות נעים של התוכנית שלנו, והוא הטעויות שאני עושה מדי פעם בתוכנית חטף פתח, ויש לנו מכתבי צופים בעניין זה. הגברת שרה סובל מראשון לציון, פרופסור יעקב רותם מתל השומר ומר משה פלדמן מחיפה, תפסו אותי בטעות חמורה, אמרתי ירק במקום ירק. ובכן, לתועלתי ולתועלתכם. ירק הוא כלל החלקים הירוקים של הצומח, עלים, גבעולים, עשבים וכולי. ירק הוא השם הכללי לעגבניות, פלפלים, מלפפונים, גזרים, מה שאנחנו קוראים ירקות בלשון רבים. אנשים רבים העירו לי על טעויות שנפלו בלשוני במשדר ההתרמות לילדי קמבודיה. אמרתי 13,000, 12,000 לירות וכולי. ובכן, 1,000 הוא כמובן מין זכר, ויש לומר 12,000, 13,000, 53,000 וכולי. לא אפרט כאן, אנחנו נקדיש לנושא הזה תוכנית מיוחדת, כי אני חייב ללמוד את הנושא על בוריו. מאיר ינאי מרמת אביב מבקש להביע הערכתו לבנקים בארץ המקפידים לקרוא לקרנות הנאמנות שלהם בשמות עבריים, בדרך כלל של אילנות, אבני חן וכולי, ודואגים יפה לצד העברי של המטבע. יצחק כץ מחיפה, בלשן ותיק, מבקש להזכיר לציבור שיש לומר חקלאי, חשמלאי, עיתונאי, ולא חקלאי, עיתונאי, כפי שרבים שוגים בלשונה. ומכתב אחרון, דוקטור רובין מעומר, מבקש לדעת האם ברילן, ביידיש, משקפיים, בא מברי לעין בעברית. לא ידוע לנו, דוקטור רובין. עד כאן, לערב זה, חן חן לכם, תודה רבה, ולהתראות בעוד שבוע בחטף פתח.